children been quite removed, and we knew that they capturing all of his children. So I was hiding under the roof of a German office. My brother worked there, and I was with more families under the roof. Infant families, but they found us, and they took all the children out. My father told me and my mother that, Danny, they want to kill you, but we can't protect you. And the minute when I saw that the Germans broke into this roof, I looked for an escape place. Doesn't affect me. I don't have nightmares and I don't scream. And after Auschwitz, nothing can irritate you. אני רציתי לחיות בשביל לספר לעולם כולו. זאת הייתה המטרה שלי. בגלל זה אתה שואל מי יכול לשרוד, מי שמסוגל לסבול. מי שלא מסוגל לסבול הולך לגדר מחושמלת שם יד וגומר. ומי שמסוגל לסבול ולשאת את הייסורים הוא לוחם, ואני הייתי, אני לחמתי על חיי. אני חיה מפני שאני לחמתי על חיי, הם לא ניתנו לי במתנה. עשרים חודש, 600 יום ולילות. אתה יודע מה זה? שכל יום אתה חי עם איום שזה יכול להיות הרגע האחרון. שלוש שנים זה לא קצת גם. שלוש שנים לאכול בחוץ, מסירים אותך בלילה, בשתיים, ככה קר, בלי בגדים, בלי שום דבר, ככה, ערומים. מה זה? זה לא היה טוב, לא היה נעים. מה לעשות? תודה לאל שעברנו. על מה המשפחה שלי כולה שמה, בגרמניה. בטח פוחדת, זה פחד הכי גדול. מי שלא היה שם, לא יודע מה היה ומה לא היה. אתה יודע ככה, לחם כזה קטנה, ככה. אחותי השנייה, היה הולך לגנוב מאיזה מקום, להביא לי לאכול, אמרתי לה, לא אוכל אותו. איך היא רעבה, גם אני לא רוצה לקחת מאף אחד. מה היה, נותנים לי ככה קצת? זה... אי אפשר. אחד הייתה בריון, לקחו סכין, גילו, חתכו, יצא לה, נתנו לו, חתכו את הילד גם. ככה עושים? זה לא טוב. לא אז ככה, הם לא נתנו אוכל. אלפים בבוקר עד כמה מלא, מלא ברצפה מתו. אתה יודע כמה מתו? המון, המון, אלפים. למה? מה עשתה להם היהודים? מה עשתה? היהודים שלנו לא עושים דבר, לא, אין לו לב לעשות ולהרוג את הבן אדם, אין לו לב. עכשיו קצת הנערים ככה, רבים פה ושם, אבל ככה אין להם לב. בן אדם שלא עשתה לו כלום, ילדות באו מהבובות שלהם בידיים קטנים, מסכנים. לקחו אותם ישר לקלימטוריו, ישר, ישר שרפה.
זה לא טוב, לא... לא בסדר. La seule chose, c'est la faim. On ne peut pas s'imaginer combien c'était dur la faim à Auschwitz. Ils nous donnaient, par exemple, une soupe. Une soupe, c'était de l'eau avec quelques petits bouts de pommes de terre qui flottaient sur, la, sur cette, ce liquide. Et c'était la soupe pour toute une journée. Ou bien ils nous donnaient une petite pomme de terre, ou bien ils nous donnaient un tout petit bout de pain. On n'osait pas manger le pain entièrement, parce qu'on voulait en garder pour après. Peut-être qu'on ne pourra pas supporter la faim. La faim à Auschwitz était atroce. Atroce, on ne peut pas s'imaginer. אנחנו פעמיים היינו בתא הגזים, ושלחת אותה. ונתנו לנו להוריד את הבגדים ואת הכל, וקיבלנו כל אחד עתיקת סבון כזה, שהיה כתוב על זה יהודה זייף. אני לא לקחתי שום דבר, שמתי אותו שם על הבגדים, ואני אמרתי על האחרות שזה כתוב שם שיהודה זייף. אז אומר, מאיפה אני יודעת? זה כתוב, הנה בגרמנית כתוב, יהודה זייף. ולא היה ציקלון לשים שאפשר להוריד את הגז להרוג. והביאו אותנו בחזרה. לא הרבה זמן, אחרי שבוע, שוב פעם הביאו אותנו. אז לא היה גז. אם זה היה, לא היה זה. זה היה מזל. שוב פעם באנו בחזרה. העולם לא למד לקח. הנכדים כבר יודעים שיהיו גיבורים ולא לפחד. לא צריך להיות פחדנית. צריך להיות גיבורה. הגיבורים לא מתים. הם נשארים גיבורים.